גנטיקאים מספרים לנו שהכל בעצם התחיל מאישה אחת, האימא של כולנו, שהעמידה כמה וכמה ועוד כמה צאצאים. החיים שלהם לא היו קלים, ומלחמת הקיום דחקה בהם להתחבר יחד לשבטים. מהרגע הזה, העץ האנושי התחיל לצמוח, ואנחנו הלכנו והפכנו מקושרים יותר ויותר. בגדול, זאת בעצם התנועה של החיים. יותר קשר עם יותר אנשים. והחיים, כמו שאנחנו יודעים, אף פעם לא היו קלים, גם אחרי שכבר התרנגולת החליפה את הממותה בתפריט המשפחתי. עדיין, כדי להבטיח מעט אוכל על הצלחת, השבטים התחברו לקהילות, כי רק כך הם הצליחו להתמודד עם החיים בצורה יותר מוצלחת. והחיים ממשיכים. בני האדם שתים על פני העולם, והתפתחות המסחר מביאה לחיבור עוד יותר גדול בין קבוצות של אנשים, שלאט-לאט מתחילים להתרכז במבנה של ערים. אבל בין הקבוצות השונות גם מתגלים סכסוכים, והערים מתחילות להילחם אלו באלו, עד שהן מגלות שגם פה עדיף להתחבר כדי להילחם באחרים. וכך מופיעות מדינות, ממלכות ואימפריות שמחליפות את המסגרת החברתית של הערים. אלא שזה לא נגמר, ובימינו קורה דבר מאוד מוזר. הטכנולוגיה לוקחת אותנו עוד צעד אחד קדימה. הקשר בינינו מתרחב ומקיף את כל העולם. אלא שפתאום המעגל נסגר. ממש כמו בהתחלה, שוב אנחנו ביחד. כל הילדים של האימא האחת מצטופפים מתחת לאותו הסינר. וזהו. זה הכל. זוהי התנועה של החיים, שבימינו מגיעה לשיאה, ומעמידה אותנו מול עובדה פשוטה, שכולנו, כל בני האדם, מחוברים. אז איך זה קורה שככל שאנחנו מגלים שאנחנו יותר מחוברים, אנשים דווקא מרגישים יותר בודדים ומנוכרים?